שלום לריקוד הבא קוראים אהבה למרחקים ארוכים, שיר של גלי עטרי, ריקוד שלי זוגות. בשיר מדובר על אהבה ארוכת שנים, על זוגיות ארוכת שנים עם עליות ומורדות, וכיאה הריקוד גם כן ריקוד מאוד אינטימי וביחד. וזהו, גידי איתי, ואנחנו מתחילים את הריקוד כשהפנים שלנו על כיוון ההתקדמות, בין בשמאל ובת בימין. אנחנו מתחילים. פתוח שתיים, בת פונה שלוש שהייה, אחת, שתיים, שלוש שהייה, כתף שמאל של הבן כרגע אל המרכז, בת ממשיכה בשמאל ובן בימין, משקל משקל סקל ברצף, בלי שהיות, שימו לב, משקל משקל סקל, משקל משקל סקל, עשינו את זה תוך כדי התקדמות, עוד פעם אחת מההתחלה פתוח, להסתכל. פתוח שתיים, בת פונה שלוש שהייה, אחת, שתיים, שלוש שהייה, משקל, משקל, סקל, משקל, משקל, סקל, ועולים אל הבת. חוזרים שני צעדים, כפיפה לאחור, ואנחנו עם פנים אל המרכז. ממשיכים פנימה בין בשמאל בת בימין, אחת לפנים, אחת לאחור. אנחנו עושים מין ירידה ושהייה, משקל, משקל, עלייה, אחורה וקדימה, והריקוד מההתחלה פתוח. בת פונה שלוש שהייה, אחת, שתיים, שלוש שהייה, משקל, משקל, סקל, משקל, משקל, סקל אל הבת. חוזרים שתיים כפיפה ופנימה, אחת לפנים, אחת לאחור, משקל, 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 עלייה, אחורה וקדימה, ולפני החלק הבא אנחנו עושים קטע מעבר, שני צעדים. אנחנו ממשיכים לקטע השני. בן בשמאל ובת בימין, אחת לפנים, אחת לאחור, פנייה שתיים וכפיפה לאחור. מתקדמים שתיים, שלוש וציר, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, הולכים שתיים וסגירה. וכאן יש לנו את הקטע שאומר אהבה למרחקים ארוכים זה לא קל, אבל נראה לי שהצלחנו, ויש כאן, זאת הפרידה היחידה כאן של בני הזוג בריקוד. אנחנו עושים משקל, משקל וציר, וציר, זה לא קל, אבל נראה לי שהצלחנו, שתיים, ומכאן מתחיל הריקוד מההתחלה. הריקוד נרקד פעמיים, בסוף הריקוד יש פתיחת צידה, כורכים את הבת, הבן מניח את הראש שלה על הכתף שלו, וככה הריקוד מסתיים. תודה רבה. תראה, הערב שוב יורד, כבד ואפל. אתה תמיד אומר לי שאסור להתרגל. לרוב אתה צודק, אני לא מתווכחת. בסוף זה רק שנינו בלבד, אז זה ביחד. תראה, השלג צנח, לבן במרפסת. פעם ב-20 שנה יש כאן רגע של חסד. זה לא נהיה פשוט יותר, אני ואתה. צדקת כשאמרת, זה עניין של החלטה. ופתאום אני חושבת, יש לנו מזל. תקרא לזה גורל, תקרא לזה אנחנו. אבל מרחקים ארוכים זה לא קל. זה לא קל, אבל נראה לי שהצלחנו. תראה, הפכנו דומים מבלי להתכוון. במוד היית מצטט לי מנגן. היום כבר מספיקים לי הדברים הפשוטים. היד שלך עליי, תהיו לי מהילדים. תראה, למדנו עם הזמן לדבר טיפה פחות. החלפנו חלומות משאיפות מפוכחות. נשארו עוד שאלות שהשארנו בלי תשובה, וקרונות שקצת כופפנו, ככה זה באהבה. ופתאום אני חושבת, יש לנו מזל. תקרא לזה גורל, תקרא לזה אנחנו. אבל מרחקים ארוכים זה לא קל. זה לא קל, אבל נראה לי שהצלחנו. ופתאום אני חושבת, יש לנו מזל. תקרא לזה גורל.